אנחנו צריכים לראות מה התורה מספרת לנו השבת הזאת. שבת פרשת השבוע, אנחנו נקרא פרשת וישב יעקב בארץ מגבורי אבי בארץ כנען, אלה תולדות יעקב יוסף בן 17 שנה. היה רואה את אחיו בצאן והוא נער את בני בלהה ואת בני זלפה אנשי אביו, ויביא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם. בישראל אהב את יוסף מכל בניו כי בן זקונים הוא לא, ועשה לא כי תולד פסים. והוא יחב כי אותו אהב אביהם. וישנאו אותו ולא יכילו דברו לשלום. והחלום יוסף חלום ויגיד לאחיו ויספרו ויוסיפו עוד שנאו אותו. ויאמר להם שמונה החלום הזה אשר חלמתי. והנה אנחנו מעלנים אלומים בתוך השדה, והנה קמה אלומתי וגם ניצבה. והנה סובין אלומותיכם. ותשתחוון על אלומתי. ואמרו לו אחיו במלוך תמלוך עלינו, אם השול תמשול בנו, ויוסיפו עוד שנאו אותו על חלומותיו ועל דבריו. והיה חלום. עוד חלום אחר, ויספר אותו לך, ואמר, הנה חלמתי חלום עוד, והנה השמש, והירח, ואחד עשר כוכבים משתחרים לי. ויספר אל אבי ואל אחיו, ויגער בו אביו, ואמר לו, מה החלום הזה שחלמת, בוא נבוא אני ועמך ואחיך להשתחוות לך ארצה, ויקנו בו אחיו ואביו, שמר את הדבר. כן, רבותיי, פרשת שבוע, יוסף ואחיו, כל השתלשלות ה... מאורעות שהייתה שם, שכל פעם מי שלומד את התורה מתרגש מחדש. בסיפור הזה, התורה הזה לא סיפורים, אז הוא אומר, מי שאומר שהתורה סיפור דברים טיפה חרוכו, דבר מקלל אותו, אנחנו לא מספרים סיפורים. אנחנו רוצים ללמוד. והלימוד צריך להביא אותנו לידי מעשה, כמו שחזן אומרים, כדול תלמוד שמביא לידי מעשה. אנחנו צריכים ללמוד, ולהפנים, ושזה יהפוך להיות חלק מאיתנו. כמו שאומר הגאון מווילנה, על מה שאמרו חז"ל, על הממרא בגמרא, ששאלו אותו אחרי שהוא היה מת קליני, שאלו אותו, מה שמעת שם בשמיים? מה אמר להם, שמעתי אשר מי שבא לכאן ותלמודו בידו. אומר הגאון מווילנה, מה זה אשר מי שבא לכאן ותלמודו בידו? מה הוא בא עם השס ביד? מה הגאון מווילנה, ותלמודו בידו. התלמוד, נכנס לו לידיים, הוא למד, אבל הוא גם עשה עם הידיים את מה שהוא למד. לא רק ללמוד. אחד שלומד ולא עושה, הוא עושה בגרוש. הוא אומר מילים והוא עושה הפוך. לקיים. אדם לעמל יולד, לעמל ראשי תיבות, ללמוד על מנת לקיים. זה המטרה. תלמד, אבל תגיע גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. תעשה, תגיע לעשייה, תגיע למצב שאתה מקיים את ההלכה שלמדת. מקיים את המוסר ששמעת. לא רק להגיד, וואי, איזה יופי, הרב היה שיעור פצצה. מה, אני חיזבאללה יורד פצצות? מה איזה פצצה? מה יצא מזה? פצצה במקומה עומדת והוא נשאר מהבול. מה עשינו? החוכמה היא, שמה, קחו עמכם דברים ושובו אל אדוני. כשאתה יוצא החוצה, לקחת איתך את הדיבורים שהרב דיבר, לקחת איתך את אותם עצות נפלאות שהתורה נותנת. לקחת איתך את אותם הנהגות טובות, את אותם מידות ודרך ארץ שלמדת בשיעור. את זה אתה לוקח איתך ואתה הולך עם זה. ועל זה נאמר. שתולים בבית אדוני וחצרות אלוהינו יפריחו. מי ששתול בבית השם, שתול, והיה כעת שתול על פלגי מים, הוא יונק. זה נהיה חלק מהעצמות שלו, דוד המלך אומר תורתך בתוך מעי, זה נהיה חלק מהעצמיות שלי, אז ממילא מה התוצאה? בחצרות אלוהינו יפריחו, שהוא יצא החוצה זה פורח, מה? ויצא ציץ ויגמול שקדים, יש לזה פירות, יש לזה תוצאות שהבן אדם הזה רבותיי מתקן את עצמו, האדם מגיע לידי תיקון, האדם מגיע לידי שלמות, אבל יש אחר, שתולים בבית השם, בבית השם הוא שתול, הוא בא, הוא יושב, הוא שומע, אבל בחצרות אלוהן, ואיך שיצא לחצר, יפריחו, הכל עף. מה למדת? היה יפה. מה למדת? לא יודע, היה דברים יפים. מה? לא זוכר כלום. זה קשקוש אחד גדול. אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו, זה עבר לו לידיים. הוא לא רק למד, אלא הוא למד ללמוד על מנת לקיים, ללמוד על מנת לעשות. איי, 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 רבותיי, גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. הרבה אנשים לומדים,
שאלה כמה באמת מצליחים להפנים ולהפוך את זה לחלק, אם זה להטמיע את זה בעצמות, להפוך את זה מחלק מהעצמיות שלי. דוד המלך, כמו שאמרנו, אומר, ותורתך בתוך מעי. מה זה תורתך בתוך מעי? תורתך בתוך מעי? עד כדי כך הוא למד תורה שכאילו הוא אוכל, זה נהיה חלק מהאישיות שלו. זה דוד המלך שעמד באתגרים שאי אפשר לתאר בשכל אנוש. רבותיי, אם דוד המלך אין לו אמונה, אין לו יראת שמיים, ביטחון בשם, בן אדם אחר במקומו מתאבד 800,000 פעם. רגע אחד בים חייו לא היה לו רגע אחד טוב. רגע אחד טוב. הגמרא עד כדי כך במסכת ברכות אומרת, דוד המלך העיד על עצמו שלא היה לו פעם אחת שישן בלילה וחלם חלום טוב. כל החלומות שלו חלומות רעים. בלילה אפילו אין לו שקט. ביום נרדף, בלילה, בואי נה, אין שקט רגע אחד. ומה הוא אומר? אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי ושבתי בבית אדוני לאורך ימים, לא אכפת לי. גם כי ילך בגיא צל מוות לא ירא כי אתה עמדי, שבתך ומשענתך אמו ינחמוני. מה זה שבתך? זה המקל שלך. מה? אתם שמעתם אחד אומר לאבא שלו, אבא, המקל שאתה מרביץ לי זה ממש מנחם אותי. בוא אני אנחם אותך, בוא אליי, אני אנחם אותך, נחמה רצינית, שבוך את כל העצמות. מה זה? מה אומר דוד המלך? אני לא מצליח להבין. תגיד, אתה רציני? שמשענתך אני מבין. המשענת זה מנחם אותי, אני מבין. שבתך? כן. יודע למה? כשאני מסתכל מי מחזיק בראש המקל שמרביץ לי, אני רואה שזה אבא שלי, זה הבורא יתברך, זה מנחם אותי. אני יודע שהכל לטובה בסופו של דבר. זה דוד המלך. כל ימיו היה נרדף. שנולד אחיו קראו לו ממזר, היה נמצא תמיד מחוץ, אבא שלו קרא לו ממזר, היה משיב אותו מחוץ לשולחן, אף פעם לא ישב עם אחיו, עד כדי כך אפילו ששמואל הנביא הגיע למשוח אותו למלך, משוח אותו למלך, הוא אפילו לא היה בשולחן, אמר לו תמו הנערים, תמו, יש איזה אחד בחוץ, אתה יודע, זה לא סחורה הזה, זה השם ירחם, זה, תביא אותו! איך שנכנס דוד המלך, איך אומרת חנה בתפילתה? ותתפלל חנה ותאמר, מכירים את תפילת חנה? מכירים אותה, נכון? אומרים את זה בתפילה הרבה פעמים בבוקר, הרבה אנשים יהודים טובים, אומרים בבוקר, רמה קרני באדוני רחב פי על אויבי כי שמחתי בשועתך. אומרים כחזל, מה זה רמה קרני? רמה קרני ולא רמה פחי, לא פח, קרן שמן שהביא שמואל. איך שנכנס דוד המלך לחדר? איך שנכנס דוד המלך לחדר? ששמואל היה בפנים, הקרן הייתה עולה למעלה ומטפטפת למטה. הנה המלך. ויאמר השם, ויאמר אח נגד השמש יחוב, אומר הקדוש ברוך הוא שמואל, קום משחהו כי זה לי מלך. זה דוד המלך. זה הנרדף. זה מאחר עלות הביאו. זה אותו אדם רבותיי שנרדף אחר על ידי אחיו בילדותו. אבן מה עשו הבונים הייתה לראש פינה, אומר המדרש, מה זה אבן? בן! איזה בן? מה עשו הבונים? שמה עשו אותו הבונים? הבונים, אל תקריא הבונים אלא הבנים! זה האחים של דוד, בניו של ישי, הייתה לראש פינה, זה נאמר. והיה ממשיך להירדף על ידי חמיב. התחתן עם בת שאול והיה רדף אותו חמיב להורגו. רדף אותו, רדפו אותו דואג ואחיתופל. כל ימיו היה נרדף. רגע אחד, רבותיי, של שקט. לא ראה דוד המלך. אבל האמונה שלו בקדוש ברוך הוא הייתה מטורפת. ותראו עד היום, רבותיי, את ספר התהילים שכתב דוד המלך, שזה למעשה ספר ההתבודדויות שלו עם השם. תראו את המילים שם, תראו כמה נחמה יש בהם. איזה יהודי לא מוצא נחמה בספר התהילים? איזה חייל לא מוצא? שבוע שעבר, תקשיבו טוב, שמעתי את יורם גאון מדבר. תשמעו מה הוא אמר. הוא אמר, תקשיבו טוב, רבותיי, חשבתי שיורם גאון, חשבתי שזה מרצה בכיר בערכים, לא האמנתי. אמר יורם גאון, במלחמת יום הכיפורים, יום הכיפורים זה היה? או ששת הימים, לא זוכר אחד משניים, אומר, הגעתי לשטח לשמח את החיילים. הגענו עם ציוד הגברה, ושרתי להם, מעל פסגת הר הצופים. איזה קול יש לרם גאון? יש לו קול. שרתי להם, וכולם איתי? פתאום אני רואה, בשנייה אחת אין אף אחד, השאירו אותי לבד. אמרתי, מה קרה? הגיעו אויבים. אולי מטוס בא להוריד עלינו פצצה, אבל למה לא לקחו איתי איתם? ככה הפקירו אותי. ממתי מסבים זה מר בשטח, ככה? ככה מפקירים החיים בשטח? לא הבנתי מה קרה. תקשיבו טוב, אומר יורם גאון, אני מסתכל ואני רואה רכב, ירד משם הרב הצבאי הראשי עם ספרי תהילים, החיילים רצו אליו וכל אחד חטף ערמות תהילים ככה, ותהילים, הוא אומר הם ישבו וקראו תהילים,
שמו מה אומר רם גאון? כי עם ישראל מכיר את האלוקים בזמנים האלה. כולם יודעים מי זה האלוקים, וכולם יודעים שהוא היחידי שיכול לעזור להם. אמרתי, השתבח שמו לעד. צריך להביא את יורם גאון לתת את הדרשות, פשוט מדהים. רבותיי, כל יהודי מכיר את הקדוש ברוך הוא. דוד המלך הכיר את הקדוש ברוך הוא גם בטוב וגם ברע. כוס ישועות עשה, ובשם אדוני יקרא. צרה ויגון נמצא, ובשם אדוני יקרא. כל הזמן קראתי בשם השם. בטוב ובלא טוב. כל הזמן מאשיב לאדוני כל תגמולו ידי. כוס ישועות עשה, ובשם אדוני יקרא. דוד המלך, סבוני גם סבבוני בשם אדוני כי המילה. סבוני כי דבורים דואחו כי יש קוצים בשם אדוני כי המילה. מישהו לא יודע מה זה המילה, זה מלשון למול, לכרות. אני אחריתם. דוד המלך כל כולו אמונה. חי את השם יתברך. הוא הלך עם השם, הוא קם עם השם, הוא ישן עם השם, והוא נפטר עם הקדוש ברוך הוא. רבותיי, היסוד של היהודי זה, הסוד הגדול של היהודי זה, ללכת עם השם. כל צעד שאתה הולך בחיים שלך, שיוויתי אדוני לנגדי תמיד. לא לפעמים. תמיד. כל רגע ורגע בחיים שלך. השם יתברך נמצא איתך. אתה אף פעם לא מסיר את עיניך. אף פעם לא מסיר את המחשבה שלך מהבורא יתברך. ישמר לך פן תשכח את אדוני אלוהיך. רבותיי, הסוד הגדול של היהודי זה שהוא הולך עם השם כל חייו. הוא נולד עם השם, הוא חי עם השם, הוא מת עם השם. כמו שאמרנו שבוע שעבר, יהודי נולד, קוראים לו קריאת שמע ליד המיטה, אחינו אשכנזי של המינה, כשילד נולד, עושים להם קרישמליים. קרישמליים זה קריאת שמע על המיטה, קוראים עם התינוק שנולד, שמביאים אותו הבית, מביאים ילדים, חכים להם סוכריות. יהודי גודל עם הקריאת שמע, יהודי נפטר עם הקריאת שמע. כל כולו של היהודי זה אלוקות. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. הקדוש ברוך הוא אחד בליבנו, ואנחנו יודעים שהוא אחד יחיד ומיוחד. מה זה אחד יחיד ומיוחד? זה מה שכתוב בזוהר הקדוש, בתיקוני אליהו, בתיקוני הזוהר. תיקון של פתח אליהו. מה כתוב שם? אנטו אחד ולא בחושבן. מה זה אנטו אחד ולא בחושבן? אתה אחד ולא לפי חשבון. למה? מה זה לא בחושבון? בואו נעשה חשבון. נראה, לפני אחד מה יש? אפס. ואחרי אחד מה יש? שתיים. אתה אחד ולא לפי החשבון. לפניך אין ואחריך אין. אין. אחד שאין אחדות כמותו בעולם. אין, זה לא אחד שאחרי זה יש שניים, או לפני זה אפס. כלום! אחד יחיד ומיוחד. רבותיי, כן. יוסף הצדיק גר בבית של תורה שאי אפשר לתאר מהו. כי בין זקונים הוא לא, בר חכים עולה, כך אומר התרגום אונקלוס. מה בבר חכים? כל תורתו של יעקב אבינו העביר אותה ליוסף הצדיק. אתם יודעים כמה תורה הייתה יעקב? אנחנו מתפעלים מגדולי עולם של דורנו, של דורות שלפני, או מאחרונים ומראשונים, ובוודאי צריך להתפעל עם עלה, ומדורות של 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 הגאונים, ולפניהם הסבוראים, ולפני זה האמוראים, ולפניהם זה התנאים, ולפני זה דורות הנביאים. רבותיי, אי אפשר לתאר מה זה אבות. תורתו של יעקב אבינו זה אי מלא. אי אפשר לתאר. ואת כל תורתו העביר למי? לבנו יוסף. כל תורתו של יעקב היה לומד עם הבן שלו יוסף. יוסף למד את התורה מאבא שלו. הוא למד אותה? או שהוא הפך אותה והטמיע אותה בתוך העצמות שלו, אני שואל. האם הוא למד את התורה מן השפה? חז"ל אומרים על דואג האדומי, שהיה אביר הרועים אשר לשאול, שהיה רודף את דוד המלך כל ימי חייו, והיה כל כולו מלא תורה ברמות שאי אפשר לתאר. הגמרא אומרת במסכת סנהדרין פרק חלק, שדואג האדומי כל חכמי השדה, ישראל היו לפניו כישבי השדה. תבינו את הרמה. כמה שהם היו גדולים, כולם לפניו כישבי השדה. ובכל זאת, אתם יודעים מה כתוב עליו? אין לו חלק לעולם הבא, כתוב במשנה. שלושה מלכים וארבעה אידיוטות, אין להם חלק לעולם הבא. מי זה ארבעה אידיוטות? א', ב', ג', ד', אחיתופל, זה א', ב', בלעם, ג', גחזי, ד', דואג. אלה נכתבו במשנה. אין להם חלק לעולם הבא. אבל היה לו עמד מלא תורה, עונה הגמרא תורתו של דואג מן השפה ולחוץ. יש לו תורה בפה. בבטן?
אין כלום. בכליות? אין כלום. תורתך בתוך מעי לא קיימת. בפה. דוד המלך זה כל כולו תורה. יוסף הצדיק, התורה שאבא לימד אותו הפכה להיות חלק ממציאות חייו. הוא חי על פי התורה. הוא חי על פי ההלכה. הוא חי על פי מה שאומר השם יתברך. האחים שלו מוכרים אותו, הוא הולך לעשות את מצוות אביו. והוא רואה לכאורה פרדוקס בהנהגתו של השם יתברך. הרי שלוחי מצווה אינם ניזוקים, הנה. אבא אומר לו, יוסף, בוא הנה. קורא לו. ויוסף אומר, הנני. לך נא ראה את שלום אחיך ואת שלום הצאן ואשיבני דבר. הוא עשה אותו שליח מצווה גם בהליכה וגם בחזרה, דאבל אם קשה למישהו, עוד יותר גרוע. גם בהליכה את השליח וגם בחזרה, אשיבני דבר. לשלוחי מצווה אינם ניזוקים. נו. ניזוק או לא ניזוק? הוא הולך, הוא מגיע, בא עם צייר איש והנה טועה בשדה, פוגש אותו המלאך, ושואל אותו, מה אתה מחפש? אמר לו, את החי אנוכי מבקש. אמר לו, נסיעו מזה, כי שמעתי אומרים דין אחד אותה עינה. מה אומר רשי, נסיעו מזה? אתה אומר את החי? אין לך אחים בכלל. נסיעו מזה, נסעו מן האחווה. הם לא רוצים להיות אחים שלכם בכלל, הם שונאים אותך. אז למה אתה הולך? כי אבא אמר לי ללכת. אתה בסכנה. וילך אחריך וימצאם בדותן. מצא אותם. איך שהוא מגיע, מה הם אומרים? הנה בעל החלומות על הזה בא. הנה החולם. יוסף המספר זה יוסף החולם. הלו! הנה הוא! לכו ונהרגהו ונשליחהו באחד הברות. בואו נהרוג אותו. מישהו מבין, רבותיי, באיזה סכנה היה מצוי יוסף באותם רגעים? אחים שלו דן אותו דין של רודף, שחייב מיתה מן התורה. מישהו יודע מה זה דין רודף? רודף פירושו של דבר, אם אני רואה עכשיו, התורה יש לנו דין של רודף. אם אני רואה עכשיו אדם רודף אחרי מישהו להרוג אותו, שמצווה מהתורה להרוג את הרודף. אם אני יכול להצילו באחד מעבריו, זאת אומרת, אני יכול לראות לו ברגל, אסור לי להרוג אותו. אין לי ברירה אחרת, נותר לראות בראש. זה נקרא דין של רודף. יוסף הצדיק, אחים שלו דן אותו כרודף. מה הרודף? מה הוא רדף אותך? הם עשו חשבון כזה. לאברהם אבינו היה שני בנים. אחד טוב ואחד הלוואי שלא היה. עד היום אנחנו אוכלים את הפירות של הישמעאל הזה. מה קרה? ישמעאל עף החוצה ונשאר יצחק. יצחק היו לו שני בנים. יעקב ועשיו. עשיו עף החוצה ויעקב נשאר. יעקב אבינו 12 שבטיה. הם הבינו שיוסף רוצה לעשות פה אותו תרגיל. לדחות אותם החוצה, והוא נשאר לבד. מה? זה מה שאתה עושה? אין בעיה, יש חדיש שרודף, חייב איתה. דנו אותו, ושיתפו שכינה עם האם, שתבינו. זה לא בטיחה. אנחנו יכולים לשתף אפילו את השכינה. הם שיתפו שכינה. שיתפו שכינה עם האם, והשביעו שאף אחד לא יגלה. ובשביל זה כתוב, ויבק אותו אביו, על יוסף, אומר רשי, ויבק אותו אביו? לא, זה לא יעקב בכה על יוסף. זה יצחק בכה על יעקב. יצחק היה חי עדיין. בכה על יעקב כי הוא ידע, אבל ברוח הקודש, אבל אסור לו לספר, כי האחים השביעו שאסור לספר. אתם מבינים על מה אני מדבר? זה מטורף, זה מדרגות שאין לנו השגה אפילו בקצה חוט. אבל יוסף נרדף. והאחים שלו בסוף... כתוב שגירו בו כלבים, היו רצים אליו הכלבים, אבל מגיעים אליו ולא נושכים אותו. עד שהאחים שלו המירו לו את זה במה? בזריקה לבור. באיזה בור? בור שבטוח ימות שם. והבור ריק אין בו מים, ויאמרו, מה בצע כי נהרוג את, דמי, את אחינו וכיסינו את דמו? לכו ונשליחו באחד הבורות. ואמרנו חייך רע חלטו. מה כתוב שם? והבור ריק אין בו מים. אומרים חז"ל אין בו מים? שמה אתה צריך להגיד לי שהבור ריק אין בו מים? תגיד, הבור ריק. המילה אין בו, אם אני אומר ריק, זה ריק או מלא? המילה אין בו מים מיותרת, נכון? אם אני אומר לך, הכוס הזאת ריקה, אין בה מים. אח שלי, אתה מרגיש טוב? הכוס ריקה, אין בה מים, אין בה קולה, אין בה כלום, ריקה. מה זה הבור ריק אין בו מים? המילה אין בו מים מיותרת, בתורה אין מילה מיותרת. אומרים חז"ל, מים אין בו? נחשים ועקרבים יש בו. נחש, הגמרא אומרת מסכת ברכות, וזה מובא גם בגיטין,
שאם אדם, אתם יודעים, יש דין, שאם אדם בר מינן נהרג, מעידים לאשתו שראיתי את בעלך מת, בר מינן, ואז על פי עדות הוא יכולה להתחתן, שהיא לא תשאר עגונה. אומרת הגמרא, ראה אדם, ביבמות מביאה את זה, שאם אדם ראה מישהו טובע במים שאין להם סוף, אז אפשר להעיד לאשתו שהוא גמור. הלך, מת. מים שאין להם סוף זה ים. מים שיש להם סוף, לא מעידים. יכול להיות יצא בכור אחר. נפל לבור מלא נחשים ועקרבים, אפילו לא ראית כלום, לך תגיד לאשתו בעלך מת. יכול להתחתן. למה? אגב, יצצה מזקה. מה זה יצצה? אתם יודעים, נחש, לא סתם נושך, לא משעמם לו. נחש מקיש מתי שהוא מותקף. זה ההגנה שלו. נחש לא סתם ילך לחפש בן אדם, יאללה, בוא ניתן לו איזה אחד. לא. נחש, שהוא מרגיש שאתה עומד למולו ואתה הולך ואתה רואה אותו, הוא מרגיש שאתה רוצה לדרוך עליו, לרמוס לו, אז הוא יקיש. אבל סתם אין לו מה לחפש אותך. נחש לא לחפש בן אדם, אתה לא טרף בשבילו, אתה מדי גדול בשבילו, הוא לא ילך לטרוף אותך. נחש לא מזיק לבן אדם סתם. אבל נחש שמרגיש מותקף, זה אוטומטית, זה אצלו זה כבר, זה עניין של אינסטינקט, הוא ישר נותן. יצצה, אם אדם נופל על נחשים, לוקחים אותו לבור, נופל על נחשים, אוטומטית הם מרגישים מותקפים, טאק! זה לא נחש אחד, זה נחשים, זה עקרבים. זאת אומרת, יוסף נפל בפנים, בטוח מת. מה אומר המדרש? יוסף צדיק יסוד העולם. כל הנחשים נכנסו לצדדים, אמרו, הרב הגיע, עוד מעט מתחיל שירו. שקט. כולם ישבו בשקט. אף אחד לא מתעסק עם יוסף. ניזוק או לא ניזוק? בטח. מכרו אותו למדיינים, סוחרים, ישמעאלים, עד שהגיע לפוטיפר, עבר דרך קשה מאוד. רבותיי, בן אדם נחטף. אנחנו מדברים היום על חטופים. בן אדם נחטף לא על ידי חיזבאללה, על ידי האחים שלו. נחטף ומכרו אותו. אתם יודעים על איזה ביזיון מדובר, על איזה הרגשה? מישהו יכול לנסות לתאר שמישהו אחר עושה את זה, זה נורא בעיום, אבל זה עדיין... אתה מבין שהוא רשע. אתם מבינים מה קורה בלב של בן אדם? זה אחים שלי, איך הם לא מתביישים? איך הם עשו לי בוינה? הם דתיים, הם צדיקים, הם רבנים, הם גדולים? איך הם עשו דבר כזה? אתם יודעים, בן אדם שאין לו יראת שמיים, ובאמת אין לו תורה שחדרה בתוכו, הפעולה הראשונה שהוא עושה זה תופס את הכיפה, ביי. מעיף את הכיפה, אני יותר גמרתי עם הדתיים. יש כאלה אנשים שחושבים שאם דתי עשה להם משהו, אז הם סוגרים לדתיים חשבון. תגיד לי, מה אתה עובד את הדתיים? אתה יודע, הרב עשה לי ככה, בגלל שהרב עשה ככה, אני לא דתי יותר. אתה יכול לדעת שאתה עובד רבנים. אולי מהיום תתחיל להשתחוות לרב, תקריב לו קורבנות. מה דעתך? תגיד, אתה חולה נפש? את מי אתה עובד? את השם או את הרב? לא הבנתי. ראית דתי עשה משהו, נו ו. משהו חמור ביותר והוא נראה רב. ו. אוקיי. אז או שאני יכול להגיד שאותו דתי הוא שחקן, או שהוא מסכן, הוא נפל. אם ראית תלמיד חכם שעבר עבירה בלילה, תראה לך ביום שבדי עשה תשובה. מה זה אומר עליך? לא איזה מין תורה. מה הדתי זה התורה? הוא טעה, הוא חטא, מסכן. הוא יכול להיות שהוא עוד יעשה תשובה. אתה תיקבר בתהום הנשייה, כי אתה חי את החיים שלך על פי אנשים. מה אכפת לי מה הוא עשה? מה זה משנה? אני אבוא לשוטר ואני אגיד לו, למה עברת באדום? לפעמים גם שוטר עבר באדום. תראה פה אחי, תשובה מצוינת. זה ייתן לך משהו? בלבולי מוח. ראיתי שופט עשה את זה. בסדר? שופט? מה אתה רוצה שאני אעשה לך? זה יפתור אותך מן הדין? בחיים לא. אין דבר כזה רבותו. יוסף הצדיק לא מסתכל מה האחים עשו לי. אתם יודעים מה הוא מסתכל? יוסף כל הזמן שם שמיים שגור בפיו. הקדוש ברוך הוא מגלגל סיבות. והוא החליט שהאחים שלי צריכים לעשות לי ככה. למה? מי שואל שאלות על הקדוש ברוך הוא? מי שואל שאלות על הבורא? הוא אמר ויהי, וציווה ויעמוד. מישהו יכול להבין? אחרי יוסף היו בטוחים שהם מרחיקים אותו הכי הרבה בעולם מהחלום שלו.
והם שקיימו את החלום שלו, הם גרמו לו להגיע למצרים ולהיות מלך. אתה יכול לנסות להילחם ברצונו של הבורא בחלומות בלילה. יש לזה סיפורים למחביר, כמו שאתם מכירים, פרעה מנסה להטביע את כל הילדים, במצרים כמו שיען של ישראל, עלול, עתיד ללקוט במים, אבל, אבל את משה רבנו בעצמו, גדל בבית שלו. איזה יופי, ממש משוגע. אתה רוצה להילחם עם השם? הוא מגדל את משה בבית שלו, הוא משלם לאמא שלו כסף שתניק את הבן שלה, אתם מבינים? הוא סוחר מעינקת שזה אמא שלו, הוא משלם לה כסף לדוסית שתניק את הבן שלה, הדוס, שהולך לדרוס אותו, למעוך אותו בעשר מכות ולכסח לו את כל המדינה. אתה יכול להילחם עם השם? אתה יכול לעשות. הרבה ניסו, אחי, אתה מוזמן. אתם מכירים את הסיפור מסכת שבת על יוסף מוקיר שבת? הגמרא אומרת, יוסף מוקיר שבהבה. אתם יודעים מה היה? מכיר את השבתות. הוא היה בשבילו שבת, זה אין. משקיע בשבילה את כל כספו ואונו. היה קונה בשר הכי משובח, דגים הכי, הכל הכי משובח, אפילו גם אם אין לו כסף. יום אחד הדייגים, זמן קצר לפני שבת, תפסו דג ענק. מי יקנה בשעה כזאת כזה דג? כולם כבר קנו דגים. אמרו להם, מי למכור? אמרו, תשמע, יש יוסף מוקיר שבת. כאן אם הוא קנה, הוא יראה כזה דג גדול לקנה לכם. אבל, מה קרה לפני הדג? אומרת הגמרא, היה לו שכן גוי. קמצן מת. לא נותן לאף אחד פרוטה. ואותו שכן גוי, חלם חלום שכל הכסף שלו עובר ליוסף מוקיר שבת. הוא הלך לחוזה בכוכבים, הוא הסתכל, אמר לו, כן חמודי, כל הכסף שלך הולך לעבור אליו. מה? אני לא אתן לזה לקרות. אתה לא תיתן לזה לקרות. שימו לב מה הוא עשה שזה יקרה הכי מהר. היה לו אחוזות, היה לו שדות, היה לו פרדסים, היה לו מפעלים, היה לו ספינות, הוא מכר את הכל, ובהכל הוא קנה יהלום גדול יקר מאוד. עכשיו את זה אף אחד לא ייקח לי. לקח כובע, פתח את הביטנה, הכניס את זה בפנים, וסגר. שם אותו על הראש, יוסף, תעלום! תעלום, צעד. הוא הלך על שפת הנהר, עלה על הגשר, בא הרוח, ולקחה לו את הכובע. הכובע שלי! אנשים מסתכלו על זה, מפגר איזה כזה עשיר, כובע, כמה עלי כובע, יאבא. הם לא מבינים שהכובע זה הכל. הכובע אף למים. בא דג, ואם אנשים דג גדול, כל הכובע בבטן שלו. איבח שמך, דג! אבל מה הוא אמר? וואלה, אתה יודע מה? אני רגוע. לפחות לקח את זה דג ולא הדוס הזה. טומטם. את הדג הזה, רבותיי, מי מצא? הדייגים בערב שבת. למי הולכים? יוסף מוקיר שבת. באו אליו הבית, אמרו, תגיד, אתה רוצה לקנות דג? אמר, את האמת, קניתי דג, אבל תראו לי מה יש לכם. או, כזה דג לכבוד שבת, אני מזיז את הקודם, תביאו אותו. כמה זה עולה? קבלו כסף מוצאי שבת. אמרו, אין זמן, עכשיו שבת, קח אותו. פתח את הבטן שלו, הוא רואה כובע. אומר, זה דג לא נורמלי. אומר, זה אוכל כובעי. מחזיק את הכובע, הוא מרגיש משהו. פותח, נהיה כל הבית אור. ונעשה עשיר, כל הכסף של החמור הזה עבר אליו. תגידו לי, הוא הפריע על הקדוש ברוך הוא שהוא עזר לו. בדרך הכי קלה הוא הביא ליוסף מוקיר שבת את הכסף שלו. מישהו יכול להילחם בבורא? שינסה. יש מלא שכבר ניסו. כולם בתהום הנשייה. להילחם בקדוש ברוך הוא, רבותיי, אי אפשר, אי אפשר. אין חוכמה, אין חוכמה ואין עצה ואין תבונה נגד השם. אין! הוא סלדות באוויר והוא כל החכמים וכל המומחים העולמיים. אף אחד לא יוכל לשנות. אפילו פיפס, מגזרתו של הבורא יתברך. אפילו אחרי יוסף. הם רוצים, ונראה מה היו חלומותיו. אומר רש"י, מי אמר? אומר רש"י, רוח הקודש אומרת ונראה מה היו חלומותיו. נראה דבר מי יקום דברי, לא דברכם. ונראה מה יהיו חלומותיו. בוא נראה דבר מי יקום, בוא נראה מי ינצח, אומר הקדוש ברוך הוא, אני או אתם. אתם תצליחו להרחיק אותו מהמלוכה, או שאתם בעצמכם הבאת אותו למלוכה. יוסף הצדיק חי עם אמונה. הוא לא רואה שהאחים שלו עשו את זה, הוא רואה שהשם עשה את זה.
הוא מגיע למצרים והוא בבית אדוניו המצרי, בפוטיפר. והוא עובד את הקדוש ברוך הוא ברמות שאין דברים כאלה. והוא כל הזמן זוכר את הלימוד תורה שהוא למד עם אבא שלו. יוסף לא שכח אפילו משנה אחת, פרק אחד, עוד אחת מלימודו עם אביו. שיוסף הצדיק מתגלה לאחים שלו, והוא שולח אותם לאבא שלו, ויער יעקב את העגלות אשר יסלח יוסף ותחיר רוח יעקב אביהם. מה? הזכיר לו שהפעם האחרונה שלמדתי איתך אבא זה היה בעגלה ערופה. את זה למדנו יחד. אה? עד היום? מלך במצרים? ליד גויים? חשבתי נהיה, בטח קוראים לו יוסוף עכשיו. לא, זה יוסף. הוא נשאר צדיק, הוא מזכיר לאבא שלו מה למדנו. התורה נשארה איתי אבא לה. אני נשארתי צדיק. אני נשארתי קדוש. אני מקיים את מה שלמדתי איתך אבא. ולא רק שאני מקיים, הצלחתי להביא בארץ מצרים שני בנים. מנשה ואפרים, והם צדיקים בתוך ארץ מצרים הטמאה. יש דברים כאלה, אין בעולם. ויעקב אבינו כשמברך אומר, בך יברך ישראל לאמור ישימך אלוהים כאפרים וכי מנשה. הוא עושה את הידיים שלו ככה. בך יברך ישראל לאמור, למה, למה, מה? למה צריך לברך את עם ישראל שיהיו כמו אפרים ומנשה? כי להיות כמו השבטים, עם אבא כזה, במקום כזה, זה לא חוכמה. אבל להצליח לגדול במקום של גויים, של טומאה, ולהישאר כאלה צדיקים, הופה, זה כבר משהו לא פשוט. זה יוסף. נמצא בבית אדוניו המצרי, אין שם יהודי אחד לרפואה, אין שם בית כנסת, אין שם תלמוד תורה, אין שם כלום. הכל עבודת אלילים. כולם שם משוגעים. מצרים, מ' פתוחה בהתחלה, מ' סגורה בסוף, כניסה, אין יציאה. הכל טומאה, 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 טומאה. הכל אלילים ועבודה זרה. מה יעשה יוסף שם? תגידו לי. כמה זמן בן אדם נורמלי יכול להחזיק במקום כזה ולא להתקלקל? כמה? רבותיי, יוסף שם נמצא. וכששואלים אותו, מה שלומך? ברוך השם. איך אתה מרגיש? גם ברוך השם. מחר תגיע, אם ירצה השם. אין מילה שהוא לא מזכיר שם השם. אין מילה, רבותיי, ששם השם לא יוצא מפיו. כל דיבור שיוצא מפיו, צמוד לזה שם השם. ויער אדוני יוסף כי השם עמו. שואלים חזל, מה? פוטיפר? פוטיפרה. אתם יודעים מה הוא היה? מצד הגאווה הוא היה, מתעסק עם זכרים. הוא רואה שהשם עם יוסף, הגיע למדרגות נבואה, מזרו בזה. נהיה כמו האתון של בלעם. הוא רואה מלאכים. תגיד לי, מאיפה הוא יודע? אומרים חז"ל, מה זה ויער כאדוני יוסף כי השם עמו? ששם שמיים שגור בפיו. מה שלומך? ברוך השם. איך אתה מרגיש? גם ברוך השם. אתה מגיע מחר, אם ירצה השם, השם יעזור. זה כל הזמן השם, השם, שיגעת אותי. מה אתה? אתה בתוך ארץ מצרים. אתה ליד מצרי שעובד לכבשים. עובדים לפרות בהודו, שם עבדו לכבשים. תגיד לי, איך אתה מעז? הוא לא עושה חשבון לשום אדם בעולם. חוץ מהשם, לפני יוסף אין כלום. אין עוד מלבדו כפשוטו, לא במילים, בלחיות. הוא אשר אמרתי בתחילת דבריי. יוסף חי על פי תורה. אצל יוסף התורה זה לא היה ללמוד וזהו למדתי. לא! לימוד היה חלק מהאישיות הפנימית של יוסף. התורה הפכה להיות חלק ממנו. אתם יודעים שתלמוד תורה, תלמיד חכם. תלמיד חכם, הגמרא אומרת, אנה בבלה את טיפשי. הבבלים, העיראקים, הם טיפשים. למה? אומרת הגמרא, דאבו קמו מקמי ספר תורה, ולא קמו מקמי צורבא מרבנן. כשאומרים ספר תורה עובר, כולם עומדים. כבוד הספר, קיאי וקיאות, יפה מאוד. אבל כשעובר תלמיד חכם, הם לא עוברים. הם לא עומדים. אומרת הגמרא, הם טיפשים. תלמיד חכם הוא יותר מספר תורה. כבוד הרב, אתה לא חושב שהזמת ספר תורה, פרה עליך. ספר תורה, באמא שלי, ספר תורה. וואלה, אני שילמתי 150 אלף להכניס לבית הכנסת. אתה אומר לי, הדתי הזה יותר מספר תורה? תלמיד חכם יותר מספר תורה. הרבה יותר. ספר תורה זה ספר תורה. תלמיד חכם מעלה. אני בבלי טיפשי, הם טיפשים. למה? אני שואל למה. למה תלמיד חכם יותר מספר תורה?
למה? הבבא סאלי עליו השלום, זכותי להגיד לכל ישראל, כשהיה מגיע אליו הביתה מרן הרב עובדיה, היה שוחט כבש, היה אומר, עכשיו יש לי הכנסת ספר תורה בבית, נכנס לי הביתה הספר תורה הכי מפואר בדור. ככה יאמר על, על, על הרב עובדיה. אמר, זה יום טוב. מי שתלמיד חכם יודע להעריך תלמידי חכמים. יודע שהוא זיווה, הוא הודע, הוא הדרה של העיר, הוא הדרו של עולם, הוא המגן על העיר, הוא השומר, ויוסף הוא השליט על הארץ, הוא המשביר לכל עם הארץ. איך? שהוא שומר את עצמו בקדושה והוא מחובר לבורא דברה. למה באמת תלמיד חכם יותר מספר תורה? רבותיי, לכתוב ספר תורה, זה לקחת קולמוס, לדעת את ההלכות כשאתה כותבים, את צורת האותיות, לדעת את ההלכות, לדעת את כל הדינים, לדעת שכל עוד צריכה להיות מוקפת גביל, לדעת את המרחקים בין, בין מילה למילה, לדעת איזה פרשה פתוחה, פרשה סתומה, לדעת לקדש את השם, הוא יודע הלכות, בסדר, כותב. כתב ספר תורה. הספר תורה עם כל הכבוד, אחר כבוד מונח באחד. זהו! תלמיד חכם לא כתב ספר תורה בשנה או בחצי שנה במהירים שבהם, וזהו. הוא כתב את התורה על, על ליבו. התורה ניתה חלק מהמהות שלו. הוא חי את התורה. הוא מקיים כל הלכה שכתובה בתורה. זה ספר תורה חי. זה ספר תורה לא חי, זה חי. זה ספר תורה מהלך. אתם יודעים, כשיוסף הצדיק נפטר ולקחו את ארונו, הרי הארון שלו היה תמון בתוך הנילוס. המצרים הטביעו אותו ושיקרו אותו בתוך הנילוס. כי יוסף אמר להם, פקוד יפקוד אלוהים אתכם ועליתם את עצמותיי, מזה איתכם. אי אפשר לצאת ממצרים בני ארונו של יוסף. אתם מכירים את המדרש? שמשה רצה לצאת ממצרים והוא לא יודע איפה ארונו של יוסף. הלך אצל סגולה. מי זה סגולה? שרח בת אשר. ואמר לה, תגידי, ידעת איפה ארונו של יוסף? אמרה לו, כן. המצרים ידעו שאתם לא יכולים לצאת בלי ארון של יוסף. לכן שמו בתוכו משקולות כבדות ושיקעו אותו בנילוס. שמו משקולות, ברזל. איך יצוף? בא משה רבנו ועמד על שפת הנילוס ואמר, יוסף, יוסף, שיגיע שעתם של ישראל לצאת ממצרים. אם אתה מגלה את עצמך מוטב, ואם לא, אנחנו נקיים משבועתך שהשבעת אותנו פקוד לפקוד, וישבע יוסף את אחיו לאמור, פקוד לפקוד אלוהים דרכם ועליתם את עצמותיי מזה איתכם. אם אתה לא עולה, אנחנו הולכים. רבותיי, אהרון צף. עלה למעלה. איך צף? ברזל, צף. תגיד לי, אתה רציני, כבוד הרב? אומר המדרש, ואל תטמע על כך, שהרי הוא אומר, אצל אלישע הנביא. אצל אלישע הנביא, בספר, בספר שם מובא במלאכים, מובא אצל אלישע הנביא, שאת כל הניסים שהיה איתו. אחד הניסים זה, שאחד התלמידים שלו היה שם עם הגרזן, ואף לו הגרזן למים. אמר לו, אדוני, והוא שאול. הוא אומר לו, אדוני, הברזל הזה, זה, זה, זה שקע במים. וזה שאול. זה לא שלי, זה לקחתי בהשאלה עכשיו מחייב שלם. אמר לו, תירגע. אלישע אמר מילה, וייצף הברזל. צף! ולקח אותו. אם אלישע תלמידו של תלמידו של תלמידו של משה רבנו עשה כן. משה רבנו יוסף עלה למעלה. לקחו את ארונו של יוסף. עכשיו, כשהיו הולכים במדבר, אומר המדרש, היו שני ארונות. ארונו של יוסף בצד אחד, וארון הברית, ארון האלוקים, שבתוך יש לוחות הברית, לוחות ולשברי לוחות מונחים בו, אי מלא, ארון הברית, זה שעשה שמות בפלישתים. תגידו לי אתם, מה הולך כאן? היו רואים עוברי דרכים, גויים, רואים את המצרים, רואים, תגידו, אתם השתגעתם? מה טיבו של מת אצל ארון האלוקים? מה זה פה, הלוויה או הכנסת ספר תורה? לא הבנו. לא ראינו בחיים שלנו בהלוויה, הכנסת ספר תורה, לא ראינו בהכנסת ספר תורה, הלוויה. תעליתו מה אתם עושים, תגידו, אתם השתגעתם. אתם יודעים מה ענו להם? ענו להם, קיים זה מה שכתוב בזה. שמעתם? קיים זה, יוסף, מה שכתוב בזה. זה ספר תורה יותר מהספר תורה הזה. הוא קיים את מה שכתוב שם. פה זה כתוב. פה זה חרוט לו בעצמות. קיים זה מה שכתוב בזה, תלמיד חכם, למעלה למעלה. כן, קיים זה מה שכתוב בזה. עבר ניסיונות, עבר קשיים, יש את פוטיפר עודפת אותו, רבותיי יהודים לפעמים חושבים, וואי, נפלתי, מלא בעבירה. הלו, נפלתי, קמתי. אתם יודעים, כתוב שאלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו משום הזמן מזכירים מה קראו ונפלו, ואנחנו? מה זה קמנו? ואנחנו עמדנו. אתה יודע מה זה קמנו? אומר הגאון מבין, קמנו משמע שנפלנו וקמנו. יהודי תמיד נופל וקם. הבושה היא להיכנס להישאר למטה.
תקום! נפלת, קום. נפלת, קום. אל תשאר למטה. יש נפילות בחיים. יש ניסיונות. יש בלבולים. יש ימים שפתאום לא מסתדר לך כלום. פתאום לא בא לך לפתוח ספר, לא בא לך להתפלל. איי, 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 רבותיי. צריך איזה גיבור הכובש את יצרו. צריך להתגבר, וגם אם נפלת, תקום. אל תישאר למטה, אח שלי. ידע לך שבע יפול צדיק וקם. שואל הרב וולבן, שמעתי את הרב בידרמן אומר, שמשמור אותו, הוא אומר, מה זה שבע יפול צדיק וקם? למה אתה לא אומר צדיק יפול שבע וקם? דרך אגב, שבע זה לא שבע, שבע זה גם 700. אז מה זה שבע יפול צדיק וקם? תגיד, צדיק יפול שבע פעמים. מבינים את השאלה? למה שמת צדיק בסוף, לא בהתחלה? אתם יודעים מה עונה? כי עד שהוא לא נפל, הוא לא צדיק. רק אחרי הנפילה זה צדיק. כשנפלת וקמת, עכשיו יקרשו לקרוא לך צדיק. כל עוד לא נפלת ולא הבנת איך קמים ולא נלחמת, אתה לא צדיק. יש אנשים שקוברים את עצמם חיים, מספידים את עצמם בעודם בחיים. אני גמור, אני אבוד, אני קרוע, אני שרוף, אני מחוק את זה לשם. אני אומר לך, השם לא אוהב אותי. איזה בדיחות אלה. זה טבוע. איך אמר רבי לוי יצחק מברדיצ'וב? הלוואי, רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, סנגורן של ישראל, רבי לוי יצחק בסערה סשה, ענק שבענקים היה. היה אוהב ישראל ברמות שהיא לא נתפסות בשכל. ואני אומר, הוא אמר, הלוואי ואנחנו נואב את הצדיק הגדול ביותר, כמו שהקדוש ברוך הוא אוהב את הרשע הגדול ביותר. הקדוש ברוך הוא מחכה לכולם, כולם בנים שלו. שוב אליי ושוב אליכם. יוסף הצדיק רבותיי זה אדם שלא נכנע. לא נכנע. לא נתן ליצר הרע מקום להיכנס, כי הוא הזכיר כל הזמן את שמו של הקדוש ברוך הוא. יהודים שואלים אותך מה נשמע? וואלה, בסדר. מה? מה זה בסדר? אני לפעמים שומע ילדים, אני מזדעזע. מה שלומך? בסדר. מה שלומך? מצוין. תגיד לי, מה זה החרדה הזה? אתה יהודי? אני שואל אותו עוד פעם, מה שלומך? בסדר, אמרתי. אבל מה שלומך? בסדר. אני אומר, לא, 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 זו לא תשובה, מה? בסדר. תגיד ברוך השם. בסדר. אפילו ערבי, אני לא בא לסנגר עליהם עם בשמה. אלא אומרים, ברוך השם, בצד אחד, בצד שני, דוקר אותך. מה שווה ברוך השם שלו? הוא מתפלל ודוקר, תראו באמצע התפילה, הוא דוקר אותו משם. זה תפילה. תועבה. אבל אפילו הם, וואלה חמדלילה, ברוך השם. אתה יהודי לא יודע להגיד ברוך השם? אבל לא טוב, אין לי טענה לילד. יש לי טענה להורים שלו. אבל מה מסכת סוכה סוף מסכת שכירה אומרת? שוטה דינוקה בשוקה עוד אהבו עוד דימה. פירוש, כל דיבור שילד מדבר ברחוב, זה מה שהוא שמע הוא מאבא שלו או מאמא שלו. אם ילד נשמע מאבא שלו תמיד, מה נשמע? ברוך השם, אין מצב בעולם יגיד ברוך, מצוין. מה הוא שומע בבית, מה הוא מדבר? איך יכול להיות שילד אומר מצוין? אבא שלו אומר מצוין. מה נשמע? וואלה, כבוד הרב, עוד טיפה יותר טוב נשתגע. מה זה הבלבולי מוח האלה? איפה הבאתם את השטויות האלה, תגידו לי? אתה לא צריך עוד טיפה יותר טוב להשתגע, אתה כבר משוגע. והיית משוגע ממראה עיניך, משוגע על כל המוח שלך. ככה יהודי עונה. תזכיר שם השם. לכל מקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. תדעו לכם, אדם שעונה ברוך השם, יש לו ברכה במעשה ידיו. ויוסף הצדיק, כל אשר הוא עושה השם מצליח, בידו. אומר המדרש, מה זה בידו? אומר המדרש, תקשיבו טוב רבותי יוסף, אומר לו, פוטיפר, לך תביא לי כוס של יין מתוק. יוסף מביא לו יין מתוק. אומר לו, לא, לא, אני רוצה, בעצם, אני רוצה, איך קוראים לזה, שהיין אמר יותר, מרלו, מרלו. מרלו, מרלו, וזה, מה אתה שזה, זה, זה קולה, קולה. קח קולה. ראית, השתגעת? קינלי. קינלי. ספרייט, באותו רגע היה מתחלף הצבע. טק, נהיה קינלי, נהיה ספרייט, בידו. וואלה, אינת קוסם, אינת... אמר לו, אבא שלך קוסם, הוציא שפנים מהכובע, אבל. אני חי עם הקדוש ברוך הוא, מה שאני אומר, הוא עושה. רבותיי, זה מטורף. אדוני יוסף עוזב את הכל בידיים של יוסף. אומר לו, אתה תהיה על ביתי, אתה בעל הבית כאן. אין אדוני יוסף יודע איתו מאומה כי עם הלחם אשר הוא אכל. מי זה הלחם? זה רק אשתו. חוץ מאשתו שהיא מיוחדת לו, כל בידיים של יוסף. איזה הרגשה אחת כזה צריך להרגיש, של עליונות, לא?
וואלה, באתי לפה, נהייתי קליבר, נהייתי תותע, וואלה, אני עכשיו הולך, עושה תסרוקת. ויוסף היה יפה תואר, יפה מראה ברמות שהמצרים רואים אותה, הם מתים. מתים, המצריות מתות. איך שיוסף הגיע למצרים, המצריות הולכות למות. אשתו של, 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 של פוטיפר, קראו לה זילחה. היא כשהייתה רואה את יוסף, הייתה מתה. מאז שיוסף הגיע אליה, חברות שלה פתאום רואות אותה ככה. מה יש לך? אלא חולה, חולה. חולת אהבה אני. לא יכולה, היא ראיתה רואה את אלפי שיוסף אינה משתגעת. ומנסה להחתיא אותו, והוא דתי, לא שומע כלום. איך היא משוגעת? מה, את השתגעת? איך היא עשה הרעה הזאת וחטאתי לאלוהים? אני יכול לחטוא לאלוקים? אתה השתגעת על השכל שלה. אז החברות שלה אמרו לה, יאללה! וואללה, בא לך איזה, בביתה איזה דוס אחד נדפק לך מוח? מה, יאללה, שטויות שלך? מי שישמע? אז בא לך איזה בחור, את אומרת יפה, מה הוא יפה, כל כך עד כדי כך? היא אמרה, אני חייבת להראות להם מה זה. אני אראה להם מה זה. אתם יודעים מה יעשה? קרא להם למשתה. כולם יושבות שם, כל נשות האנשים של האנשים החשובים, האחבי במצרים. רבותם יושבות שם, והיא בכוונה נותנת להם בידיים אתרוגים וסכינים. והיא קוראה לו, יוסף! יוסף, אתה יכול להגיע לשרת אותנו? יוסף נכנס וכולם ככה. קיבלו נקע בעיניים. מקלפות את האתרוגים וחותכות את האצבעות שלהם. חתיכות אצבעות על השולחן. הן לא מרגישות, כמו באדמה. והתחיל לצעוק עליהם, טומטמות! פגרות! חולות נפש! דוס אחד הגיע, השתגעתם? זה לא נורמלי. זה בן אדם? זה לא יכול להיות. היופי של יוסף רבותיי זה משהו שאי אפשר לתפוס בשכל. הם הלכו למות. אמר להם, עכשיו אתם מבינים אותי? מבינות אותי? אולי יותר מדי טוב. את עוד מחזיקה מעמד, אנחנו מתאבדות כבר מזמן. איך את מחזיקה מעמד ליד דבר כזה? יוסף יודע שהוא יפה. יוסף היה יפה תואר ויפה מראה, מסלסל בשערו. הוא נענש על זה. אבל לא שהוא מסלסל בשערו ונהיה יפה בלי לחפש בנות ב-R&B. אני עובד את השם ושומר על העיניים, לא מסתכל אפילו על אשתו של פוטיפר. כי הוא זכר את הקדוש ברוך הוא. רבותיי, הוא זכר את כל מה שאבא שלו לימד אותו. הוא חי עם זה, ישן עם זה, נשם את זה, וקם עם זה. הוא יוסף, בפרשת שמות, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרים את יעקב ושבטו ברו, ראובן, שמעון, לוי ויהודה, יששכר, זבולון ובנימין, דן ונפתלי, גד ואשר, ויהי כל יוצאי נפש יעקב שבעים נפש, שימו לב לפסוק הבא, ויוסף היה במצרים. מה זה המילים האלה? מה אכפת לי איפה הוא היה? קראת את השמות של השבטים? ראובן, שמעון, לוי, יהודה, יששכר, זבולון, דן ונפתלי, יוסף. תגיד, מה זה ויוסף היה במצרים? אומר רש"י, ויוסף היה במצרים, הוא יוסף הצדיק מתחילתו ועד סופו. הוא יוסף שרועה את צאן אביו, הוא יוסף שאחיו מכרו אותו, הוא יוסף שהיה מלך במצרים, הוא יוסף בצדקתו, מתחילתו ועד סופו. איפה ראיתם דבר כזה בחיים שלכם? שאדם עולה לגדולה מעבד, מאחד בכלא, 12 שנה בכלא המצרי. לא כאלה שמחבלים במדינת ישראל שרוצים להוציא מחבל, אומר, וואלה, לא רוצה לצאת. דוחפים אותו חוץ, עזוב אותי. רוצה להישאר פה. וואלה, יש פה אורחי טוב, יש פה תנאים. רבותיי, למחבלים האלה, יימח שמם, יש טיפולי שיניים. מה שאתה תחכה שבועיים, חודש לתור, כל יום מטפלים לו בשיניים לחמור הזה. אני הייתי מטפל לו בשיניים. הייתי עוקר לו את כולם. בלי אדמה. גם את האף הייתי עוקר לו. פלטות סלטים, פלטות ירקות, פלטות פירות, השתלמויות, לימודים. וואלה, מה? תתן לו קרקרה מזהב. רבותיי, זה הזיה! זה הכלא שלנו, הכלא במצרים. אין, אין, חמודי, אין. אלה שבאו מהשבי אצליים לא התקלחו 50 יום. 50 יום. היה שם איזה תאילנדי, מישהו סיפר לי, היה סיפור, תאילנדי אחד, היה לו בעיות בכליות, הוא חייב לשתות. הוא לקח טישו, היה מרטיב אותו מהקירות של המערות, והיה אוכל את הטישו עם המים. כל יום זה היה אוכל שלו. אתם לא יכולים, אי אפשר לתאר רבותיי את הזוועות של המטורפים האלה, ואנחנו במדינה פה מטורפים! מקלחת פעם ביום. מביאים להם נשים. תבינו איזה מטורפים פה. נשים מביאים לו. לא הייתי מביא לו שק של נחשים שיוכלו לו את המוח שלו. אתם נפלו פה על השכל שלהם. אבל אתם יודעים איזה כלא המצרי? חופרים בור בתוך האדמה, ושם אתה חי. עם עכברים, עם ג'וקים, עם עכברושים,
עם מה שאתה רוצה, כל סוגי בעלי חיים מסתובבים שם. זה הכלא. אם אני שם היום בן אדם בכלא המצרי של זמנה, שבועיים, הוא אחרי שבועיים הורג את עצמו. לא צריך להרוג אותו. 12 שנה להחזיק שם ולצאת יפה תואר ויפה מראה שכולם מתפעלים ממנו. אומרים חז"ל אפילו קמט אחד בפניו של יוסף לא נעשה ב-12 שנה האלה. הוא כל כולו בשמחה בעבודת השם. איך? הוא יודע שכל מה שהשם עושה הכל לטובה. ובסופו של דבר זה היה לטובה או לא? תגידו לי בסוף רבותיי, אני אשאל שאלה. האם באמת יוסף ניזוק באותה הליכה או לא? אתם יודעים מה התשובה? לא. הוא נהיה המלך. זה נראה שניזוק. אבל הוא נהיה המלך. שלוחי מצווה אינם ניזוקים. כל אחד מאיתנו צריך לדעת רבותיי. אנחנו נמצאים עכשיו בשעות גדולות. לצערנו, אני אומר באמת לצערנו רבותיי, נהיינו קצת באופוריה, קצת טעם המלחמה, מה שמפינו אחרי הרגעים של ההפוגה, של החלפת שבועים, ואנחנו פחות, אני שם לב, אנשים פחות מתייחסים, פחות מתפללים, חלילה, רבותיי, צריכים לדעת שעכשיו צריכים לדעת את כל הפוש. הבנים שלנו, האחים שלנו, נמצאים שם. הם נמצאים שם רבותיי במסירות נפש. מישהו סיפר לי, אחד התלמידים בישיבה, אח שלו חזר משם אחרי 40 יום. אומר הרב, הם 40 יום בתוך הנמר. אומר, כל הנמר בפנים מלא גריז, השערות אי אפשר לגעת, הוא לא יתקלח אחרי 40 יום. הנעליים לא הורידו אותם. אומר הרב, הוריד את הנעליים בבית, בכיתי, הרגליים קרועות. הוא חפף את הראש 12 פעם להוריד את הגריז מהראש. רבותיי, תבינו, הם נמצאים שם בתנאים לא פשוטים בכלל. הם עושים מלחמה בשבילנו. אנחנו צריכים להיות הוגנים ולהתפלל עליהם. ולקרוא תהילים בשבילם, לעשות חסדים בשבילם, ולעשות מצוות וללמוד תורה ולעשות כל מה שאנחנו יכולים, כדי שהשם ישמור אותם מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה, יחזיר אותם הביתה לחיים טובים ורחימים ושלום את האחים שלנו האלה, ולא יישמע עוד שוד ושבר בגבולנו, לשמוע אפילו חייל אחד שנכנס בשלום, לא נפצע ולא נהרג, כולם יחזרו בריאים ושלמים.